קדימה, ואיזו, כדור אחד, אפילו כדור טועה, הלך למשקוף, אבל מכבי גם הפקירה, והתקפות המתפרצות האלו יכלו לשנות את התמונה. קווינסי שקודם החמיץ, מגיש עכשיו כדור גדול לחלוץ שבדרך כלל לא מחמיץ, רפי דהן, קשר אחורי, דוהר באגף הימני, מעביר לשמאל, ובחוכמה גדולה מקשיט הכדור לרחוק. חלוץ הסנגלי הצעיר הזה, היה לנו ביקורות גדולות עליו, עוד מעט הוא יפצה אותנו, אבל כמובן לוגסי ורפי דהן לא יכולים לאפשר לניניס ולקווינסי לעבור בין שניהם. ודוניאני נכנס במחצית השנייה, הנעת הכדור הייתה מצוינת במכבי בהצגת כדורגל גדולה. קונאטה, הנה, הוא עושה את מה שהוא לא עשה במחצית הראשונה, עם כל כך הרבה נחישות ודהירה לקהל. איזה טירוף היה ברגעים האלה בבלומפילד. מכבי הזיז את הכדור ברמה גבוהה כמו במשחק הטרגל. אלירן עטר בפעולה מדהימה שמסתיימת פחות טוב מבחינתו. היו לו החמצה אחת, החמצה שנייה. ודוניאני יורד את הכדור מרחוק. וקולאוטי סוחד את נגיעת היד הזאת ממרכז ההגנה שהיה עד אז כל כך קשוח בפנאתינייקוס. אלירן עטר שקודם החמיץ עושה את זה עם כל כך הרבה שקט מול יציאים קדושים. לא כל אחד עושה את זה בכזו פשטות, עם אווירה כל כך מתוחה בבלומפילד הגועשת. מכבי עכשיו רגועה לגמרי ועייפה, לטו מקשיט כדורים מסוכנים מאוד, חיימוב שהציל אחד במחצית הראשונה, ועוד אחד דקה קודם, מונע שער, אם עבר את הקו, מה זה ענייננו? אם חיימוב לא היה במקום, אז הכדור היה הולך עד הרשת, ואז התקפה מתפרצת של קולאוטי, הוא מגיש את הכדור, גם דוהר קדימה, והנה החוכמה שלו. פס חלש מאחורי כל קו ההגנה, אלירן עטר עוד מתמהמע, עם רגל שמאל, עושה את השני שלו, למרות ההחמצות הגדולות, הוא מסיים את המשחק עם צמד, וקולאוטי מראה כל כך הרבה קבוצתיות במסירה מצוינת. אלירן עטר חותם הצגה גדולה של מכבי.